ניתן תשומת לב לישיבה, לתחושה, משהו? לתחושה מבפנים. אז כמו תרגיש איזה רטט, איזה אנרגיה, לא משנה איך נקרא לזה, מבפנים. תחוש. תחוש את התחושה בלי לחשוב על זה, בלי דיבור פנימי. רק לחוש, שימת לב. אז זה פשוט נמצאים. כשמחשבה תופיע, אז אפשר, בואו ניקח את זה שני כיוונים, או כמה כיוונים. מחשבה מופיעה, אם יש את היכולת של התודעה לשאול רגע, מאיפה היא יופיעה? מה המקור שלה? מאיפה היא באה? שאלה אחת. אחרי השאלה, אם לא מופיעה מחשבה, היא נחה בתוך עצמכם. אם התודעה פתאום יש, היא מתחילה לחלום, אז אתם יכולים לפגוש אותה עם הצהרה ושאלה. מה זה אומר? התודעה שחולמת זה מי שאני, האם זאת האמת? התודעה היא אמיתית, האם זאת האמת? אני זאת שחושבת את המחשבות, האם זאת האמת? מי שאני בכלל חושב מחשבות, האם זאת האמת? כן? אקטיבי, אז תנו לעבודה. אם היא אקטיבית, זה אומר היא מחפשת עבודה, אז או שהיא תחלום, או שתנו לה משהו יותר ממש עבודה. כי אם היא אקטיבית, אם תתנו לה משהו קטן, זה לא מספיק בשביל העבודה הזאת. כן? היא תעזוב את זה והיא תתחיל לחלום יותר. אתם מבינים את המושג? קטן או תנו לה משהו יותר, זה אומר. משפט ושאלה זה יותר, יש לה עכשיו מה לעשות. ואז כל מה שזה עושה, זה מאמן אותה להיות ממוקדת. וזה פותח לה להטיל ספק. כי אחרי כל הצרה תבוא השאלה, האם זאת האמת? כן? האם זאת האמת? ואז אפשר, היא יכולה להציף בתוכה את כל השליליות. היא לא נבהלת מזה. כן? כי אם היא אומרת, אני לא אמורה לחשוב את זה, או לא אמורות להיות לי מחשבות כאלה, היא מתחילה להגיב לרעיונות האלה, כי היא באופן תמים מאופנטת, והיא בתגובה, היא נבהלת מהמחשבה הזאת. רק אם המחשבה עולה, אני לא אמורה לחשוב את המחשבות האלה, ופתאום הופיעה גם השאלה, האם זאת האמת? היא לא נבהלת, היא רואה. ואז לא צריך לענות לשאלה הזאת. עוברים להצהרה הבאה. ואז שואלים שאלה והיא רואה. והיא רואה, אז היא מפסיקה להיבהל מהמחשבות שמופיעות, כן? או שהיא מתוך הרגל רק רגילה לחשוב, ולהגיב אליהן. אז זה מפסיק לה את התגובתיות למחשבות האלה. אבל היא לא יכולה להתרגל גם לשאלה וכבר להיות אפתית לזה ולהמשיך בה... אז היא לא באמת רואה. אז זה כמו תוכי להיות. התודעה תזהה מתי זה כמו תוכי, ומתי זה קורה והיא רואה. הראייה משחררת אותה מהבעלה של עצמה, מהמחשבות שנחשבות. בסדר? התודעה? זה לא אני? לא. אז עוד פעם, יש פה כאילו משניות? אז מה זה התודעה הזו, אם זה לא... זה מחשבה. זה מחשבה שהיא דמיונית. ואם לא, אם היא לא שואל... זה שאני יכולה לתת לה לנוח בתוך השקט. את השקט. היא יצאה מהשקט, היא מתחילה להיות חסרת מנוחה. כן? כי זה הטבע שלה, חוסר מנוחה. בשביל שהיא תחזור, היא רוצה לחזור הביתה, היא לא יודעת את הדרך. משהו מתעורר אצלה, והיא מתחילה לשאול את עצמה שאלות, לראות אם מה שהיא מאמינה, או רגילה להאמין שזה אמיתי, האם זה אמיתי. נכון? תודעה זה מחשבה. תודעה זה רצף של מחשבות.
באנגלית נקרא לזה מיינד. זה אומר, הרבה מחשבות זה תודעה, כן? כלומר, התודעה מורכבת ממחשבה ועוד מחשבה ועוד מחשבה ועוד מחשבה. כשאין מחשבה, גם אין תודעה. אז אם תהיה בשקט, אז לא תהיה תודעה. נכון. שזה מצב שלא יכול להיות כל הזמן. נכון? כי אחרת אנחנו נהיה כל הזמן, בשקט לא יהיה כלום. השקט הוא הכל. איך לא יהיה כלום? כן, אבל... זה לא קשור אם מופיעות מחשבות או לא. זה רק עם התחווית, רק מה שאמיתי, שזה את עצמך, והחלום מופיע בתוך עצמך, רק את לא מתבלבלת כאילו זה את. מבינה? את לא... אני זאת שחושבת את המחשבות האלה, המחשבות האלה שלי, למה אני חושבת את זה? אני לא אמורה לחשוב את זה, אני לא אמורה להתנהג ככה, אני לא... אני גוף פיזי. מה יקרה אם יקרה משהו לגוף? את חווה את עצמך, שקט. מוחלט. לא, ללא מערכת יחסים עם המחשבות. בהיר.